שלוש עובדות שכל ישראלי צריך להכיר על הסיפור של כולנו. לסיון, חבר ילדות של סבא שלי עוד מלוב, היה מספר על הזרוע. כשגדלתי שאלתי אותו, סבא, איך זה יכול להיות? סבא ענה לי בשקט, גם אלינו הם הגיעו. הנאצים פעלו גם בצפון אפריקה. אלפי יהודים ממדינות האסלאם נרצחו במחנות ההשמדה. היהודים והמוסלמים במרוקו חיו רוב הזמן בשלום, אבל עם הקמת מדינת ישראל פרצו פרעות באוג'דה ובג'רדה שבהם נרצחו 42 יהודים. שכנתנו בעיר לוד בכל שנה ביום הטבח הייתה מבכה את ביתה שנרצחה בפרעות. בדמויות המופת בירושלים בלטו הרב יוסף קפח ורעייתו ברכה. שניהם זכו בפרס ישראל. הרב על מפעלו האדיר, תרגום וביאור כתבי הרמב״ם. הרבנית על מפעלות החסד הרבים שהקימה לרווחת אלפי נזקקים. עם אחד, זה כל הסיפור. משלימים את הפרקים החסרים בסיפור של כולנו. משרד החינוך מיישם את מסקנות ועדת ביטון.